אנחנו צריכים להתפקח? הם צריכים להתפקח. הם הביאו עלינו את האסון הזה. יש לנו הזדמנות שאסור להחמיץ. להקים ממשלת ימין על מלא. הם חתומים עליו. ממשלת ימין מלא מלא מלא. הם האחראים. הפעם אין להם את מי להאשים. זה מה שקורה כשנותנים לחמאס לשלוט בעזה ולממשלת בן גביר ביבי לשלוט בישראל. ההתנגשות המחרידה הייתה בלתי נמנעת. עכשיו צריך לתקן. למוטט את חמאס ולהחליף את ממשלת הימין. לנצח, להתאבל ולמצוא פתרון לסכסוך. לומר לעם הפלסטיני, מי שרוצה מלחמה יקבל חורבן, ומי שרוצה שלום יקבל יד מושטת ומוכנות גדולה מתמיד לפתור את הסכסוך. המלחמה הזאת הוכיחה שוב שלצד הכוח הצבאי, הדבר שמגן בצורה הטובה ביותר על ישראל ונותן לה ביטחון, הוא הסכם שלום. הסכמי השלום עם ירדן ומצרים עובדים. מדינות המפרץ המתונות עומדות לצידנו. גם ערביי ישראל לוקחים חלק במאמץ המלחמתי. כשיש פתרון, יש ביטחון, וכשאין הסכם, כשאין פתרון, המלחמה הבאה היא רק עניין של זמן. להתעלם מהפלסטינים, להתנחל, לספח, להקות בהם, לשלוט בהם, כבר ניסינו. בחרנו בממשלה הקיצונית והכוחנית ביותר, ותראו לאן הגענו. שש פעמים, אבל אני סופר. עכשיו צריך לפתור את הסכסוך. זה נקרא להתפקח.